אין שאתה בא בליבידיו. זה כבר אחד. מה אתה מתנשש ככה? מה קרה? מי, אני? זקנים, זקנים. העידן של הזקנים. מה יתגלם? אין כלום. איציק, תן מבט לה. איזה חמוד. אה, להקה פה. טייב. מילא, אני לא זורק, למה אין לי כוח? יאללה, יאללה, תדוד, תדוד, מה? שוט הדוד. כולו את זה את השרדים. שרדים קטן. כמה יש לו? עולה, עולה. עולה, עולה. עולה את הדק שלו אולי. עוד לא. אתה תראה אותו מתי שאתה תראה את השוק לידר. זה בהזמנה, זה בהזמנה. הופ הופ הופ, זה הרחות עם הדופן. בסדר, רק תרחיק מהדופן, רק לראות, אין לי, הוא נכנס פה מתחת, זוז רגע מתחת לסירה. כן, יש. קפה, חתיכת מפלט, חבל על הזמן. הוא כבר מגיע הפוך. סחטיין. חבר'ה, לשחרר חוטים. לא, אני אוהבים אותו. תחה.